תשמעו איזה חידוש, שישנה לנו את החיים. אומר השם יתברר, דבר אל הסלע. ומוסם עושה על שמו של רבנו, מה קטע שלה? אומר השם יתברר, לא האמנתם בי להקדיש שני לידי בני ישראל. אתם לא תיכנסו לארץ. למה לא קידשתם אותי? מה? לא הבנתי. רש"י מסביר, כן. אם היית מדבר על הסלע, מה היו אומרים בני ישראל? הסלע אין לה אוזן, אין לה פה. לא זזה, לא... ובכל אופן, משה רבינו מדבר איתה, ומשומע ומוציא מים. אין לה פה והיא שומעת ועושה. קל וחומר אנחנו, שירקוש גול נתן לנו פה, נתנו אוזן, נתנו אושר ואושר. בריאות. שחייבים לשמוע את השם. אז אתם לא קידשתם אותי. אז יש לי שתי שאלות. ביציאת מצחיים, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, גם היוצאים. מה אומר השם? תקי את הסלע. למה תקי ביצע ביצעי מצרים ועכשיו בכניסה לארץ ישראל לדבר עם הסלע? למה? זה אותו דבר. ועוד לקדש את השם, היינו יכולים גם לקדש את השם, נגידו וואי, משה רבנו, הסלע שאין לה אוזן לפה, עכשיו קיבלה מכה. וואי, היא מוציאה מהים, איזה נס. איזה נס! אז למה אין קידוש השם בזה? תשמעו טוב מה שאומר אור החיים, הרב שטיימאן, זצל. אומר, הקדוש ברוך הוא ביקש ממשה רבנו, לא סתם לדבר אל הסלע. הקדוש ברוך הוא דיבר, ביקש ממשה רבנו, תגיד להם דברי, תגיד להם דברי תורה. תדבר בתורה! ויראו עם ישראל בכוח התורה יצא מים מהסלע. וואי, יהיה קידוש השם, לראות ולראות בעיניים שלהם שהתורה למעלה מהטבע, התורה משנה את הטבע, התורה מהפכת את הטבע. האם היו רואים מה, רק נשכנית תורה ופתאום יוצא מים. ואז עכשיו מובן. בהתחלה זה צריך, אם היה צריך לעקות, למה? כשעוד לא קיבלנו את התורה. אבל עכשיו שקיבלנו התורה, את התורה בהר סיני, לא צריך לעקור, צריך לעשות השתדלות, אלא רק בכוח התורה אפשר לשנות את הדברים. איי, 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 כוח התורה. פעם אחת, איזו אישה חולה, הלכה לטז, היא אמרה, הרב, הרב, הבת שלי חולה מאוד. היא גוססת, תעשי משהו. הרב אומר, מה אני אעשה? אני לא יודע שום דבר, אני יודע רק זמות תורה. ‫אם תחנני, תעשה לי איזה סגולה, תעשה לי איזה כימייה, תכתוב לי משהו. חייב, היא לא רוצה שתמות. תמות. ‫הטז מה עשה? ‫הוא לקח פתק וכתב. הוא אומר, טוב, תשים לה את הראש. רק היא לקחה את הפתק והיא שמה את הראש של הילדה. והתחפה. וואי, כולם התפעלו? מה? הרב עטאס כותב כמיות? וואי! פתחו את הפתק, מה היה כתוב? אנה השם יתברך? למדתי תוספות, עמלתי בתוספות הזה כדי להבין אותו ארבע שעות. אני תורם את העמל של ארבע שעות, של פירוש התוספות, כן? הבנת התוצאות לרפואות הילדה הזאת. כוח התורה ריפא את הילדה. אותו דבר, היה איזה משפחה עם ילד חולה. הגיע לרב קדסקי. היה מסכן, אמרה, אמרו עליו שיש לו מלאכלה נדירה וקשה ומסוכנת מאוד, רב. אז הרב ניגש אל הילד, אומר, מה אתה רוצה להיות גדול? אני רוצה להיות כמוך. אני רוצה ללמוד תורה. אז הרב קרנינסקי אמר, אם הוא רוצה ללמוד תורה, הוא יהיה בריא. יצאו משמה, הלכו לעשות בדיקות עוד הפעם, נעלמה המחלה. אתם מבינים? זה כוח התורה. זה עניין שהצדיק עוזר והכוסכו מקיים. אז זה צריך, לה, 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 כל אחד, לפעמים אתה לא מבין, פתאום אין פרנסה, פתאום האישה צועקת עליך, פתאום אתה מרגיש שאתה לא משמח, אתה יש לך את הכל ואין לך שום דבר. פתאום זה הילד, מה קורה? אז אולי אין לך תורה? מה, אתה גוי? אתה חייב להיות כמו גוי, אבל אתה לא יכול לחיות כמו גוי. אתה קיבלת את התורה, התורה מחיה את האדם. התורה פתאום פותרת את הצינור של הברכה. אז אנחנו לא לומדים תורה בשביל זה, אבל התורה זה ברכה. שלום.